לדבר על עצרת תפילה והתעוררות. זה מה שאני עכשיו מדבר על זה בשידור. אני רוצה לארגן עצרת תפילה ולפרסם אותה בלי מיקום עד הדקה ה-90. את המיקום ניתן בדקה ה-90, נעשה את זה במיקום מרכזי, מיקום טוב. אני מאמין שזה יהיה באזור הרי ירושלים, לא בירושלים עצמה אלא מסביבה. וזה מה שאני רוצה עכשיו לארגן, וזה מה שאני ארגן, כי אני גם אומר לצופים לא להאמין לאוזניים ולא להאמין לעיניים שלהם. למשל הסיפור הזה שהיה היום עם השופטת, שלחתי לך את ההקלטה. כן, אני חושב, תראה, אנשים רוצים, חיילי הסדר העולמי החדש שנמצאים פה, נותנים הנחיות לפרובוקציות, לעורר פרובוקציה ולהוציא את הציבור למרוד, כדי שהם יוכלו להם בחוזק, וכדי שהם יוכלו לאכוף דיקטטורה. כביכול בצדק, כביכול בטבעיות, אתה מבין? זה מדריק, כי יש פה בלגן, יש פה... זה מוביל, אתה יודע מה, זה כמו פנקאמפ, קוראים לזה סליחה, לפדרל גוורנמנט, מה שנקרא, כמו שיש בארצות הברית. הם מחכים, תבין, הם מחכים את ארצות הברית. יש מסמך שמראה שגם ישראל וגם אוסטרליה וגם ארצות הברית וגם סין, זה מדינות שהוקמו או שנשלטות על ידי אילומינטי בגאון, מבין? תראה, גם יותר מזה, יש ראיות לזה שהנשיא של מייקרוסופט בקנדה בעצמו אומר שמדינת ישראל וארצות הברית משתמשות ב-G5, אתה מבין? צריך לדעת את זה. אני אומר לצופים שלי שכל אותם האנשים שקוראים לי קונספירטור, עדיין אחרי כל מה שעברנו עדיין קוראים לי קונספירטור. חברים, אני מבין למה אתם קוראים לי קונספירטור, כי אתם אומרים איך באיטליה מתו כל כך הרבה ואיך בארצות הברית מתו כל כך הרבה. אם תחקרו קצת אתם תבינו ששם כבר ה-5G שנתיים שלוש פעיל, אנשים כבר חלשים, המערכת החיסונית שם כבר מפורקת אצל כל אדם ואדם, בגלל זה התמותה שם גדולה. אבל מישהו הביא לתמותה הזאת, זו לא תמותה טבעית שבן אדם מת מאיזה מגיפה טבעית שנוצרה מהטבע. כל זה קורה ממעשה ידיו של בן אדם, אתם מבינים? ויש מאחורי המטרה הזאת, יש תפקיד, יש לזה מטרה, מאחורי כל דבר ודבר כזה שעשו, יש מטרה. המטרה היא לדלל אותנו. המטרה היא לשקר אותנו ולדלל אותנו. אבל, דניאל, אני רוצה להגיד לך דבר אחד. איפה, למה קשה לאנשים לקבל את הדברים? מסיבה אחת, כי G5 זה נכון, זה קוראים לווירוסים, שהם אסימפטומטיים, בלי סימפטומים, של אנשים בריאים, להפוך להיות סימפטומטיים, וזה מה שאתה קרימה, היא גורמת לבריחה של וירוסים, סגסוג ובריחה של מיקרואורגניזמים, כולל קריצה של מערכת חיסונית עם קרינה, שזה גורם סרטני, לכל דבר בעניין, אבל יותר מזה. אני אומר לך, דניאל, דע לך, אסור לתת קרדיט לאילומינטי ולומר שאין שום דבר. יש. זה לא שום דבר. יש משהו איקס שהוא פותח במעבדה ברואן, והוא בעצם לא קורונה. הוא לא מספק את הסחורה. איקס הזה לא מספק את הסחורה כדי להפוך להיות מגפה. אנחנו לא מכחישי קורונה, אנחנו מכחישי מגפה. אין מגפה. אין מגפה, בדיוק. יש קורונה, אין מגפה. אמת, אני תמיד אמרתי שיש קורונה. אין מגפה. היא לא כזאת כמו שמתארים אותה. נכון, אבל אני אמר לך את זה יותר ברור כדי שאנשים לגמרי ייפול עליהם מהסימון. אחד מי שהקים את מחלקת החירום בניו יורק, רופא בכיר ברמה 30 שנה World Health Organization, קיבלנו הוראה ממנו לטפל בקורונה כדלקת ריאות, כנימוניה, כדלקת ריאות. הוא אומר חד משמעית, אנחנו הורגים אותם אם אנחנו מתנהגים ככה לפי הוראות משרד הבריאות העולמי. כי מה הבעיה? בדלקת ריאות, צריך להבין, דלקת ריאות,
הריאות, השרירים בחזה, קשה להם לנפח את חלל בית החזה, בגלל שחריף להם, בגלל שכואב להם, והכאב הזה גורם לשרירים, גורם לשריר חלל בית החזה, לא למלא את חלל בית החזה באוויר, בחמצן שהם זקוקים לו, ולכן עוזרים להם, כי קשה להם, הנשימה עצמנית קשה להם, אז נותנים להם ערכות הנשמה. הלא חם בקורונה, באותו מה שנקרא קורונה, באותה איקס שפיתחו באוואן והוא לא קורונה. למה? מסיבה אחת, כיוון שהם יכולים למלא את חלל בית החזה בלי שום כאבים, אין להם בעיה של להכניס חמצן לחלל בית החזה, ולמרות זאת הם הופכים להיות כחולים כאילו שאין להם חמצן. אם ניתן להם ערכות נשימה, למרות שחלל בית החזה שלהם מלא בחמצן, אנחנו נדחוס להם עוד חמצן, נפוצץ להם את הריאות ונרוג אותם. בדיוק. מה הבעיה שם? הבעיה שם היא אחרת. שלמרות שנכנס חמצן לחלל בית החזה, ולמרות שהם עולים בלי שום כאב, חמצן לא מגיע לדם, כי עם הגלובין בדם לא סופג חמצן. הם נחנקים כאילו הם באברסט, כאילו חסר להם חמצן, הופכים להיות כחולים. זה אומר שאותו X שפיתחו בוואן, גורם לדבר אחד, הוא גורם כמו בהקשת נחש, או כמו בעוד תופעות אחרות, וירוסים אחרים שהגיעו, לא יודע מאיפה, שההמוגלובין בדם לא יספוג חמצן, והאדם נחנק. לכן, שים לב מה קורה, כשאדם הולך בוואן, הוא הולך לעבודה, הוא לא מרגיש טוב, פתאום הוא מת כמו דוק באמצע הרחוב. ככה לא מת מישהו שהוא חולה בדלקת ריאות. אני שכבתי חודשיים בדלקת ריאות חריפה, עם 41 וחצי מעלות חום, חודשיים. אף אחד, הרב, אף אחד לא מת מכל מה שמתו בתקופה של 4 חודשים האחרונים. לא עסקנים בבתי אבות, בכמויות כאלה לא מתו אף פעם, זה לא היה ולא נברא, רק אחרי שהדליקו 5G והחלישו לסקנים האלה את המערכת החיסונית החלשה שכבר הייתה להם. נכון. אף אחד לא מת משום דבר ממה שמתו אנשים. כל מי שמת בארבעה חודשים האחרונים נרצח. אני רק רוצה להשלים לך, בוודאי שיש פה רצח, אבל תשמע, יש פה כוונת נדון, זה בוודאי. עם G5, אפילו משפעת, אתה יכול למות. עם G5, לא משנה איזה וירוס יש לך. פשוט, הווירוס, הכלשהו שיהיה לך, אפילו אם אתה לא בין מעל גיל 70, ואפילו אם אתה, ואין לך רקע רפואי, עם G5 זה גורם לכל וירוס לסגסג ולפרוח, ולמערכת החיסונית לקרוס בלי יכולת להתמודד איתו, כאילו אתה בן 70. ואפילו אם אתה ילד. לכן, צריך להבין את הקשר בין הדברים, בין G5 לבין כל וירוס. ולמה בחור קורונה? כי קורונה יש לכולנו. יש להרבה מאוד אנשים קורונה, גם היה להם לפני 20 שנה, וזה גם לא נורא שהיה להם בכלל, כי הוא אסימפטומטי והם בריאים לחלוטין, ולא צריך להשפיך את המשק ולסגור עוד מפעל ועוד מפעל. אם אחד מהם נמצא עם וירוס אסימפטומטי, בלי סימפטומים, סוגרים מפעל ל-14, תחשוב לרגע מה עושים, סוגרים עוד מפעל ועוד מפעל, מקריסים את הכלכלה בכוונה תחילה. עכשיו, את הכלכלה הם כבר גמרו. קודם כל גמרו את הכלכלה בשביל להביא את האנשים למצב הישרדותי. אחר כך, מה שנשאר זה רק לעצבן אנשים. מה זה לעצבן? לשחק להם בבפנים. לשחק להם ב... הם שעכשיו רוצים להוציא אותם החוצה. הם רוצים להוציא אותנו החוצה. הם רוצים להביא תוהו ובוהו. הם רוצים להביא כאוס. הם עושים הכל כדי שאנשים ואזרחים יצאו לכאוס. תסתכל על התמונה בכללות. תבין שכרגע יש כיבוש עולמי. של חיילי, חיילים, זה לא שוטרים, נכון. הם מחפשים לשוטרים, הם חיילים שלמדו קרב מגע ברמה גבוהה מאוד, והם נמצאים יחד עם השוטרים שלנו, ונותנים להם הוראה לתקוף, שהם בעצם המאסטרים שלהם, הם מלמדים אותם כאילו, אבל בעצם לאט לאט הם אלה שיכנסו לנעליים, ויעשו טייק אובר לשלטון המקומי, הם אלה שנכנסים חיילי הסדר העולמי החדש, כובשים פה, לא רק פה, בכל מקום בעולם. כל מדינה, 192 מדינות שחתמו על אג'נדה 21 בשנת 1992, וכרגע הם גם אותם מדינות חתומות על אג'נדה 2030, שזה תוכנית זירוז לאג'נדה 21, שבמסגרתה יש קורונה, במסגרתה יש וירוסים, במסגרתה יש חיסונים, ובמסגרתה יש אכיפה מוגברת של לכיוון דיקטטורה דיגיטלית ודיקטטורה בכלל,
של הסדר העולמי החדש. זה אג'נדה 2030, לאכוף יותר מהר, להשיג יותר מהר את אג'נדה 21, שזה ממשלה עולמית אחת, דת עולמית אחת, שלטון עולמי אחד, ומערכת משפט אחת. לפני שעכשיו עלית לשידור, אבל בדיוק אמרתי להם, המטרה היא בדיוק, קודם כל לתת לנו להפיל את הממשלה הזאת. הם רוצים שאנחנו נפיל את הממשלה מהתסכול, לעשה להם את העבודה. הם רוצים שאנחנו נעשה להם את העבודה. מה זה לעשות להם את העבודה? הם רוצים שכל מה שעד עכשיו היה קיים במדינת ישראל, במדינת ישראל, אני מדגיש מדינת ישראל, הם רוצים שאנחנו אלה שנמחק את מדינת ישראל, על ידי התסכול והצער שהם מכניסים לנו, וכל השטויות והשקרים שהם חושפים לנו, משתמשים באמת, כן? בשביל שנייצר את התור ובואו הזה, ואז הם יגידו, אוקיי, יש עכשיו כאוס ברחובות, אין ממשלה, אין משטרה, יש סדר עולמי חדש, חיילי סדר העולמי החדש, משפט סדר העולמי החדש, ממשל סדר העולמי החדש. דניאל, הם נמצאים כרגע במקלט תת-קרקעי, מקלט אטומי, בגן הבהיים בחיפה, זה מקלט של הסדר העולמי, כי הבהיים בעצמם סדר עולמי, ויש להם שם מקלט תת-קרקעי ענק בחיפה. משם הם יוצאים ומתנזגים עם המשטרה, ומשתפים פעולה. והם אלה שנותנים את ההוראות האכזריות, הנוכריות, הזדות והאורות, שיהודים בכלל לא מסוגלים לחשוב עליהם. סתם לתקוף אנשים חפים מפשע, סתם להעמיד אותם על סף מוות, לפוצץ אותם, לא יודע מה לעשות להם, לקחת טיזר ולדפוק להם את זה בראש עד כמעט... לדמם אותם כמעט למעט ולזרוק אותם כמעט חסרי הכרה. מה שרצה לומר לך זה פשוט מאוד, יש פה כוונת מכוון, זאת אג'נדה, זה לא קרה בטעות, זה לא קרה בטעות. רוצים להוציא את האנשים החוצה, שאסור לנו לעזור להם להוציא את האנשים החוצה. אנחנו צריכים שאנשים יבינו מה קורה פה, שהם לא יצאו להפגנות, כי אנחנו לא הריבון. הריבון זה הבורא, הוא הריבון. כל אלה שקוראים לעצמם מחאת הריבון וכאלה, בדיוק. אנחנו לא ריבון, חברים, יש בורא עולם. הוא הריבון היחיד. אם הוא הריבון היחיד, אנחנו יכולים לתצר תפילה וזעקה כדי, א', לעורר את עם ישראל ולבטל גזירות בשמיים. אין לנו שום עניין עם הממשל. הממשל כבר מסונדל, נשלט על ידי הסדר העולמי החדש. בין זה מערכת, בין המשטרה, בין מערכת חיפת החוק. המערכת השופטת שיש שם הפרקליטות בתוך הפרקליטות, אתם רואים את הפוליטיקאים מסונדלים לחלוטין, והנה אייכלר שסוף סוף קלט משהו, פוליטיקאי חרדי שאומר, רבותיי, כל חברי הכנסת החרדים לעזוב את הממשלה, לעזוב את הכנסת. נכון. למה? כי למעשה זה לא המקום להיות בו, יש פה בוודאי בוודאי אפליה מכוונת, אבל זו לא אפליה, זה לא אפליה. פה זה רצון לדלל בצורה מכוונת את הציבורים החרדים קודם כל. ואני אגיד לך את האמת, אני רואה ששמו G5 בביתר, בתל ציון, בבני ברק, בערים החרדיות, באלעד מזור, דווקא בערים החרדיות או בשכונות העוני, כדי פשוט לדלל את האוכלוסייה הזאת. כי ברגע של סגר, הם יפעילו את זה. יש להם, עכשיו הם ירמו אותך איך, כרגע זה 2.4 גיגה הרץ, נכון, אבל הם יכולים להרים את התדר מחדר הבקרה שלהם כשאתה ישן. כשאתה בסגר, הם יכולים להרים את זה ל-G5 ולגרום לך את מה שהם רוצים לגרום כדי לדלת את האוכלוסייה, כדי להצדיק את המגפה שהם טוענים שיש, שהם בעצם. בקיצר, מה שהרב אומר פה, חברים יקרים, צופים יקרים, תשתפו, אנחנו פה 215 צפיות, תשתפו, בואו נשלש את זה, בואו נכפיל את זה, בואו נשלש ובואו נרווש את זה. חברים, תבינו, כל המציל נפש אחד כאילו הציל עולם ומלואו. כל אדם ואדם שמשתף וחושף את החברים שלו בפייסבוק וכן הלאה וכן הלאה, מספיק שאחד יקשיב מתוך האלף חברים שיש לכם, הצלתם נפש אחד. בבקשה מכם. יש בזה כמה מצוות לעשות. א', לא תעמוד על דם רעך, ב', ואהבת לרעך כמוך, ג', לא תשנא את אחיך בלבביך אם אתה יודע ואתה לא אומר. ויותר מזה, כשאדם יודע והוא לא אומר שיש סכנה, ואני אגיד לכם... הוא כאילו משתף פעולה, כן? זה לא סכנה. מדובר פה בהרבה מעבר לסכנה, מדובר פה ברייך הרביעי. אם הרייך השלישי זה היטלר, הרייך הרביעי פה זה המלך שבא במפגש האחרון, לפני ביאת משיח צדקנו,
והגאולה בפתח. אני אומר לכם, יהודים יקרים, אני קצת קראתי קצת ספרי קבלה רציניים, תשמעו את ההרצאה האחרונה שלי, אני נתתי תאריכים, התאריכים האלה לא אני נתתי אותם, אלא מי שנתן אותם זה רבי משה דוד וואלי, תלמיד חבר של הרמח"ל מחכמי איטליה העתיקה. תשמעו, זה פשוט, אנחנו מאוד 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 קרובים לגאולה, ומה שאתם רואים כאן כרגע, את החוסר אונים הזה, דעו לכם, אנשים מפחדים, כשאני אומר לצאת למדבר, אנשים מפחדים. אני אומר להם חד משמעית, לא עכשיו לצאת למדבר, 40 יום האחרונים שאנחנו נצא למדבר, בואו אני אגיד לכם, שנה הבאה, בשנת התשפ"א, מטבת עד אלול, אלה התשעה חודשים שבהם יהיה סדר עולמי חדש. בתשרה של תשפ"ב, שזה בית שמיטה, כן? שנת השמיטה, ביום כיפור התגלה משיח בן דוד בפעם הראשונה. הוא אחרי שהוא מתגלה, הוא מתעלם. הוא מתעלם. ביהוד בית חודש לכל שנת השמיטה, השנה השביעית. ובמוצאי שביעית, בן דוד בא, כמו שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין, זה שוב פעם יום כיפור במלכות, כן, יש לנו את עשרת ימי תשובה כנגד עשר הספירות. ראש השנה זה כתר, שני של ראש השנה חוכמה, כך עשרת ימי תשובה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, פתחות, יסוד, מלכות, זה ביום הכיפורים. ביום הכיפורים, הוריד משה רבנו את התורה מן השמיים. במדבר קיבלנו תורה, במדבר נקבל את המשיח. ממדבר מתנה, ממתנה נחליאל במות. לא לדאוג, כי במדבר זה לא יהיה מה שאתם חושבים. זה יהיה משהו אחר לגמרי. שם יחזרו הניסים שהיו לנו במדבר. יום כנגד 40 שנה היינו במדבר. יום לשנה, יום לשנה. וכנגד אותם 40 שנה, חוי 40 יום במדבר נגדת משיח תתקנו. ולמעשה שם יחזרו בעירה של מרים, עמוד האש, ענני הכבוד, כל מה שאתם לא מתארים עצמכם, ואתם תהיו מופתעים לחלוטין. אנחנו נהיה שמורים. השכינה עזבה את הגלות, היא באה לארץ, וחוץ על הארץ תהיה בעיה, פה היא באה לשמור עלינו, ובסופו של דבר בגילוי במדבר. עכשיו אנחנו צריכים להבין שהשכינה הקדושה בסופו של דבר עולה להר המוריה, כן? ושם היא מתחברת עם קוצ'ה בריחו ושכינתה, מתחברים יוטקה בוווקה, שם נוצר הזיווג העליון של הגאולה העתידה בהר המוריה, שם בבית קודשי הקודשים, אבל היא מגיעה ב10 שלבים, ב10 קדושות היא עולה לארץ ישראל, בהדרגה, כמו שכתוב במשנה. ואנחנו, אני יכול לומר לכם כרגע, זה שיש קרס בעולם, זה פשוט מאוד, ברור למה. השכינה עזבה כל החן וכל היופי של אומות העולם, הולך להתפוגג. הם לא יהיו יותר יפים, הם לא יהיו יותר נחמדים, הם לא יהיו יותר עם הוד והדר ותפארת. הפאר יחזור לפה, ההדה יחזור לפה בזמן הגאולה. אנחנו נהיה במקום שבו הגלורי והגלמר וכל היופי יהיה פה. אני רק האמת, רוצה... האמת כרגע בגלות, והקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נבוא אליה, לא בגלל שהיא יפה, לא בגלל שהיא כוחנית, לא בגלל שהיא עוצמתית, אלא בגלל דבר אחד, בגלל שהיא אמת, הקדוש ברוך הוא רוצה אנשי אמת, השארתי בקרבך, עם, אני, ודן וחסו בשם השם, שארית ישראל אשר לא עשו עוולה, כן, אנשי אמת, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, שהאמת תורה דרכה. וכשאנחנו נבחר באמת, בגלל שהיא אמת, בגלל שהיא אמת אבסולוטית, בגלל שאנחנו צריכים באמת, אנחנו נהיה עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו נגלה דברים מדהימים. אז שימו לב, בכל שנת השמיטה, מתשפ"ב יום כיפור, ג' יום כיפור, שם תהיה התגלות השנייה של משיח בן דוד שיבוא לגאול אותנו גאולת עולמים. רבותיי, אני אומר את הדברים לא בנביאות, אני לא נביא. אני לא אומר את הדברים מעודף חוכמה, אני לא חוכם. פשוט מאוד. אני מצפה לישועה כמוכם. אוהב את הקדוש ברוך הוא כמוכם, כמו כל יהודי ששומע אותי, ואני יודע למה אתם שומעים, כי יש לכם נשמה דולקת, ואתם מחפשים את הפתרון אל האמת. ולכן אתם מבקשים, הנה אני שולח רב בארץ לא רב ללחם, ולא צמא למים, כי נשמוע את דבר השם.
חברים. וכילומים לעיניי כמו טיפות עיניים, לכן שימו לב, אני אומר לכם חדוש בית, נכון, יכול להיות שאולי אני טועה בחישוב, יכול להיות שזה לא יהיה בשמיטה הזאת, וזה יהיה בשמיטה הבאה, אולי אני טועה. אבל אני לא רוצה להאמין בזה, אני רוצה להאמין שעכשיו, לפי מה שאני רואה, לפי הסדר העולמי ולפי מאורות העולם, אני רוצה להאמין שזה הולך לקרוא. אתה יודע מה אני חושב, הרב? אתה יודע מה אני חושב? יש מצווה של ציפייה לגאולה, ואנחנו כולם צריכים לרצות לצפות לישוע, כי זאת השאלה הראשונה ששואלים אותנו בעולם האמת, ציפית לישוע? ודבר נוסף, נכון, סליחה נרגע דניאל, נכון שאנחנו כל רגע מחכים לדעת המשיח, אבל יש דעיתה. וגם בעיתה ממונה הגמרה, וזה מה שמניתי לכם כרגע, זה בעיתה. יכול להיות שזה יהיה באחישנה, וזה יהיה היום בערב או בעוד כמה דקות, בעזרת השם, אמן, הלוואי, זה כך אתם יכולים לצפות לישוע, אבל יש בעיתה ויש אחישנה, אני מניתי בפניכם את הבעיתה שמסתכל לפי דברי רבי משה דוד וואלי. הוא כותב מטבת עד אדום, הוא כותב שזה בשנה השישית, למעשה הזוהר כותב הכניס את הרמח"ל לחוכמת הקבלה. הוא היה אז בן 86, והרמח"ל היה בן 14, והוא הכניס אותו לחוכמת הקבלה. הוא לא פח להיות גם תלמידו, כי הרמח"ל היה סופר גאון עולם. אבל הדברים שאני אומר כרגע, הם רבותיי, כבר, אל תגידו טיפח רוחם של מחשבי קיצים. כי הרמב"ן כותב שכבר בדורו מותר לחשב את הקץ, כי אנחנו קרובים לגאולה. כי רבי דון יצחק אבר בנאי כותב בספר ראשות משיחו שכל מה שאסור לחשב את הקץ על פי כוכבים ומזלות וסידור כוכבים, שאם תאמר שלפי סידור כוכבים כזה אז תבוא גאולה, כי ככה נראה לו, ואם לא יבוא אז אנשים יתיישו לגאולה, אבל לפי דברי מקראות ונביאים, אז אם אדם יראה שלא בא לפי, אז יגיד שאול, הוא יתלה בזה שהוא לא הבין את דברי הנביאים. ולכן מותר, אומר דון יצחק אבר בנאל, לחשב את הקץ לפי דברי הנביאים ופסוקי התורה, אבל לא על פי אסטרולוגיה וחוכמת וגם הרמב"ן כותב שכבר בדורו מותר, כי אנחנו קרובים לגאולה. אז אנחנו היום בדורנו בוודאי קרובים לגאולה, ובוודאי מותר לנו להתייחס לדברים כך כדי לעורר ציפייה לישועה. דניאל, אני אומר, ברור דבר אחד, הם ינסו להוציא אותנו חוצה, לנו אסור, אגב, שים לב, הפחד, התפקיד של החרדה שהם מטילים, את המורה שהם מטילים, התפקיד שלו זה לפלג אותנו לכבשים, מצד אחד, שנורא נורא יפחדו, וילכו קצון לטבח, מה שנקרא, וילכו בדיוק אחרי השלטון בעיוורון, מצד שני, האנרכיסטים והבלגניסטים שיצאו לחוב ככה מניחים, ועשו בלגל, ואז הם יוכלו, אם זה תהיה הפגנה קטנה, אז התקשורת לא תסקר אותה. לא תסקר. אבל אם תהיה הפגנה גדולה, אז הם ילחלכו אותה עם מרגלים בפנים, עם חיילי סדר עולמי בפנים, ויעשו אותה לאלימה, ויצדיקו את הכיפות, כפיותיות. סליחה רגע חברים, סליחה רגע, סליחה. זה לא דת, זה יהדות חברים. זאת לא דת. מה שקורה פה, זאת לא דת. זאת יהדות. תבינו. אני לא יודע מה אנשים חושבים, אבל אנחנו מדברים כאן כרגע על... זה אמת, זה פשוט שיחה של אמת של הקדוש ברוך הוא. משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה, קיבלתם את זה מחכמי התנאים, אגב, התנאים בעצמם ניבאו שתהיה מדינת ישראל, והראיה לזה, שהגמרא במסכת סנהדרין אומרת, כן, אין בן דוד בא שתכלה מלכות הזלה מישראל, זאת אומרת שכבר התלמוד שנחתם לפני 1500 שנה ידע שיש שלטון בישראל, ויש שלטון זול, ואמרו חזל, מלכות הזלה שמזלזלת בתורת ישראל, ושליך שהיא תכלה יבוא משיחם של ישראל, ושיכלו שופטים ושוטרים מישראל, למה רבי חמה
הם הנבידות שיפו שופטים שוטרים ישראל. לכן שימו לב, הנקודה היא שהגמרה כבר ידעה שיהיו שופטים ישראל, שוטרים ישראל, וזה נגד, זאת נבואה שהיא נגד ההיגיון, כי אנחנו גם נרדף עם אינקוויזיציה ושואה ודדיפות, והיא לא דם ועושה סלם, גם קטן, שהסיכוי שלו אחר כך לעמוד על רגליו אחרי השואה ולקום ולהקים מדינה, הוא עם האנטישמיות העולמית, הוא באמת אפס. בטח עם שהתפזר בכל רחבי העולם. זאת נבואה. זאת נבואה והתגשמותה. ואם יש פה נבואה והתגשמותה, מי שיש לו את הידע והשליטה, זה מי שמחולל את ההיסטוריה. כן, אבי לוי, כן. אז אני מודה לך, תודה רבה, אני חייב לזוז. אתה מסיים. טוב, תודה רבה לך, הרב דניאל עשור. תודה רבה לך על השיחה הזאת. ביי.